שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך לאתר, ובשאיפה גם לתקן, נזילה שקיימת פה בתוך הקיר. אנחנו עוד לא יודעים בדיוק מה הסיבה לנזילה, אנחנו רק יודעים שזה התחיל ממשהו קטן, ולאט לאט התחיל לגדול ולגדול למשהו גדול יותר, ועכשיו יש לנו פה קילוף של הצבע, יש לנו פטריות, עובש, סמטוחה שלמה, חגיגה. עכשיו, מאחורי הקיר יש צינור שמוביל ליציאה של הזנת מים לניאגרה. וכנראה שהנזילה היא מהצינור ההוא. אנחנו סימנו כאן קו, שאם נתקרב נוכל לראות אותו. הקו שסימנו הוא הקו פה, מאחורי הקיר יש אמבטיה. פה בדיוק עובר הקו שבעצם נותן הזנה לניאגרה, כאן זה הקצה שלו פה, בצד השני הוא יוצא מהקיר. עכשיו, מאיזושהי סיבה, הכתם הוא לא שווה בשני הצדדים של הקו, זאת אומרת הקו לא ממורכז במרכז הכתם. למה? אין לנו מושג. יכול להיות שיש פה בתוך הצינור שזה לא בדיוק משפריץ בצורה הזאת, אלא זה משפריץ טיפ-טיפה הצידה, ולכן אנחנו רואים פה יותר רטיבות מאשר פה. אנחנו לא יודעים מה, אבל רוב הסיכויים שהבעיה היא על הקו הזה איפשהו. אז מצד אחד לקחנו את המרחק שלו מהקיר ואנחנו יודעים שהוא פה בוודאות, ומצד שני אנחנו נאמר על איפה בדיוק בגובה זה יהיה, ואנחנו איפשהו נתחיל לחפור פה. עכשיו דבר מאוד חשוב, בצד השני של הקיר יש חרסינות, כי יש שם אמבטיה. אנחנו צריכים לשבור את הקיר בצורה מאוד מאוד עדינה, בעדינות, לאט לאט, עם סבלנות. למה? כי אם ניקח פטיש 5 קילו ונתחיל לשבור פה את כל הקיר, אז אולי אנחנו נשבור אותו מהר, אבל מצד שני אנחנו נגרום להרבה זעזועים, שיש מצב שאו יסדקו או איכשהו ינפצו, או אפילו ממש יגרמו להם ליפול מהקיר של הערכים של החרסינה שבצד השני שיש אמבטיה. אז לשבור בעדינות. כאמור אנחנו נשבור איפשהו פה ונקווה לטוב מה שנקרא. אנחנו לא יודעים מה נמצא שם. זה בפירוש ירייה באפלה, אין לנו מושג מה נמצא שם. אחרי שנשבור ונראה בדיוק איפה הנזילה, נשבור את הראש ונראה מה הלאה. טוב, אנחנו התחלנו לחפור, אוקיי? תוך כדי החפירות אני רוצה להראות לכם משהו מאוד חשוב. מלכתחילה, כל הסיפור הזה שהקו של הצינור הוא פה והמרכז של הכתם סוטה ממנו הצידה, הוא היה לי קצת חשוד, אבל מה? אמרתי אוקיי, מדעתי לא יודע כמה פעמים והחלטתי שפה איפה שהקו זה באמת איפה שהצינור מופיע. עכשיו מה חשוב תמיד שכשאתם מתחילים לעשות איזושהי פעולה, תמיד תפעילו את הראש ותחשבו אולי טעיתם בדרך, אולי יש איזה משתנה שלא לקחתם בחשבון. אתם צריכים להפעיל את הראש, לא סתם ללכת כמו לחפור ולשבור ויאללה הודרו, לא. וכאן תוך כדי, שימו לב, פה הכל נראה חלק מדי. הבלוק נראה כאילו שאין בו שום שבירות מהצד השני, כי כשיש שבירות מהצד השני, אז יש גם ביטון, יש גם בטון ששמים או טיט ששמים או משהו כזה, שיחזיק את אותו משהו שלשמו שברנו את השבירות, במקרה הזה צינור. ולכן אני חיפשתי משהו לא חלק. פה כשהיה חלק, באיזשהו שלב הפסקתי לשבור, והתחלתי לחפש ימינה ושמאלה, והלכתי שמאלה, ואז ראיתי את זה. אתם רואים, יש פה חתיכה של בטון שמהצד השני כשביטנו את זה, ביטנו בעצם את הצינור, ואתם רואים, הנה הצינור פה. ועכשיו מה שאנחנו נמשיך לחפור זה פשוט את כל החפירות נזיז לפה, ונמקם כאן את מרכז החפירות שלנו לאורך הצינור עד שנמצא איפה הבעיה. חפרנו פה את כל זה. פה באיזשהו שלב כשהתחלנו לחפור גילינו ממש איפשהו פה ממש נביאה של מים, ממש כאילו מים יצאו כאילו שיש פה איזה מעיין קטן, וזה במידה מסוימת התאה אותנו והתחלנו לחפור פה למטה, אבל כמו שאתם רואים זה יבש, ולא רק שזה יבש אין נביאה. ואז הגענו למצב שאנחנו צריכים לעצור ולחשוב. מה זה אומר לעצור ולחשוב? זה אומר שאנחנו לא ממשיכים לחפור ולשבור ולחצוב, אלא אנחנו עוצרים רגע וחושבים. דבר ראשון, הדלקנו פנס כזה, ואם אנחנו עכשיו נתקרב ונסתכל עם הפנס, אז נראה שפה פתאום אנחנו רואים המון המון מים. וגם אם נסתכל קצת למעלה, אם נסתכל פה,
אנחנו רואים פה גם כן המון מים. אתם רואים? יש פה מים ויש פה מים. והמים האלה מגיעים בפירוש מלמעלה. זאת אומרת, הם מגיעים איפשהו מפה. הם מגיעים איפשהו מפה. תזכרו שזה הקו המקורי שבו אנחנו חשבנו וחישבנו שכאן יש לנו את הצינור של המים. עכשיו, יכול להיות שהצינור הזה עולה עד פה, ופה יש עוד צומת T, והוא מגיע לכאן, אנחנו לא יודעים. עד שלא נשבור את החלק הזה, לא נדע מה קורה. עכשיו, בתחושה שלי, כרגע פה אין מה לחפש, אז אנחנו פשוט נחפש את זה יותר לכיוון הזה, ויותר נשבור את החלק הזה. אז תזכרו, להפעיל חשיבה, לעבוד עם העיניים, לעבוד עם התחושה ולראות עובדות בשטח, אוקיי? המים פה, זו עובדה בשטח. אז נמשיך לחצוב כאן. אוקיי, מצאנו את מקור הנזילה. שימו לב, יש פה נזילה רצינית למדי. טפטוף כזה, הוא נחשב רציני. אגב, אם אנחנו נסתכל קצת למטה פה, אז אנחנו יכולים לראות כאן שביל של מים. ואם אתם זוכרים, דיברנו קודם שפה מצאנו איזושהי נביאה של מים שהטעה אותנו לחשוב שהמים איפשהו מגיעים מלמטה, אז פשוט הם טיילו פה על הבלוק באיזושהי דרך וזרמו פה על הצינור וגרמו לנו לחשוב שזה פה, אבל זה לא פה, הנזילה היא פה. איפה פה בדיוק אנחנו לא יודעים. אתם רואים שיש פה פס, אולי אם אני אתקרב טיפה אפשר יהיה לראות, יש פה פס עדין כזה שכנראה זה התפר של הצינור. הצינור בנוי בצורה כזאת שיש לו תפר שהוא מולחם. כנראה שזה מפה, אנחנו עוד לא יודעים בדיוק מאיפה. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לנקות היטב את כל המקום הזה, לשייף אותו עם דיסק או לשייף אותו עם נייר זכוכית או עם איזשהו משהו, ואחרי שנשייף אותו ונדע בוודאות מאיפה מגיעה הנזילה, אם היא בכלל נקודתית או שהיא על כל האזור הזה, ואז אנחנו בעצם נשב ונחשוב איך אנחנו, או יותר נכון מה אנחנו עושים כדי לפתור את הבעיה הזאת. עכשיו, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לפתור את הבעיה? האופציה הכי טובה זה להשתמש בזה. הדבר הזה נקרא קופלונג, או יש כאלה קוראים לו חצי קופלונג, ומה שהוא עושה בעצם זה, אנחנו צריכים לחתוך את הצינור הזה פה, נגיד, לחתוך את הצינור הזה פה, לגלות פה מאחורה את כל הבטון הזה, את זה להחליק על הצינור ההוא, לסגור את זה בצורה כזאת שיש פה גומייה שמתהדקת על הצינור הזה ויוצרת אטימה, ואז פה בצד השני אנחנו יכולים לשים איזה מטעמים שאנחנו רוצים, זה נקרא בושינג, המטעם הזה נקרא בושינג, אנחנו יכולים לשים פה איזשהו בושינג שאנחנו רוצים, פה במקרה הזה התפקיד שלו להוריד את הקוטר מצול ל3/4 צול, ואז פה לשים צינור שמשמש גם בדודי שמש, צינור שחור שנקרא פקסגול, אוקיי? זה המטעם שלו. ואז לעשות אחד כזה פה ואחד כזה פה. אבל יש לנו כמה בעיות עם זה. בעיה אחת שאנחנו צריכים לחפור פה המון המון המון, להגיע עד לצד השני, ואולי גם זה לא יספיק, כדי שכל העובי הזה ייכנס, ויותר מזה, כדי שכלי עבודה יתפוס מסביב לכל העובי הזה, אחרת אין לנו איך לסגור את האום הזה, ואחרת אין לנו איך לתת קונטרה לחלק פה של היציקה. זאת בעיה אחת. בעיה שנייה, אם אני לרגע מדמה את הדבר הזה, יש לי אחד שישב בערך פה, אוקיי, יגיע נגיד עד כאן, ויש לי עוד אחד שישב בערך פה, יגיע נגיד עד כאן, ואז בעצם יש לי פה חתיכה של כמה סנטימטר של צינור שצריך לחבר מפה לפה. הצינור הזה הוא גמיש במידה מסוימת, אבל קשה מאוד לעבוד איתו, בטח באורכים של כמה סנטימטר, הוא מיועד לעבודה באורכים של מטר, מטר וחצי ומעלה. אפשרות שלישית לפתור את זה, זה פשוט לקחת רתכת ולנסות לרתך פה את התפר, לעשות פה ריתוך על כל האורך הזה. זה פתרון נעים, נחמד, נוח, יש איתו בעיה אחת קטנה ומאוד מאוד רצינית. אתמול כשצילמנו, כל הקטע הזה היה מבריק, כמו שזה נראה פה. היום תסתכלו, הכל כבר מלא חלודה. מה שזה אומר שהמים שיוצאים מתוך הצינור כנראה מושכים איתם מספיק חלודה כדי להחליף את הצבע של זה תוך כמה שעות כבר. זה אומר שבפנים הצינור אכול, ועובי הדופן שלו הוא יחסית דק.
וזה אומר שאם אנחנו נצטרך לעשות פה ריתוך שעומד ב4 אטמוספירות, שזה הלחץ המרבי של הצינור הזה, רוב הסיכויים שהצינור הזה לא יעמוד בריתוך והוא פשוט יישרף כי הוא דק מדי. אז האופציה הזאת גם ירדה מהסיפור. האופציה השלישית שיש לנו לתקן את הדבר הזה, זה בעצם לקחת בנד, לפעמים זה גם נקרא בנד פיצוץ, כי הוא אמור לתת פתרון שבדרך כלל בפיצוצים, והוא בעצם מורכב משתי שאלות עם חתיכה של גומי. שאלה אחת יושבת כאילו מתחת לצינור, שאלה שנייה יושבת פה מעל הצינור, והיא יושבת פה על הגומי, שבעצם הגומי נותן את האטימה, ושתי השאלות עם הברגים והאומים שלהם לוחצות היטב, לוחצות, מהדקות חזק את הגומי על הפיצוץ, ובעצם עושות מין כמו סוג של פלסטר כזה, אבל מאוד מאוד אמין, מאוד מאוד מחזיק, מאוד heavy duty, ואין שום בעיה איתו. אופציה רביעית, אגב, שגם יכולה להיות, זה לקחת ולא להשתמש בכל הקופלונג, אלא להשתמש רק בבושינג עם המתאם. זאת אומרת, לקחת רק את החתיכה הזאת, לא לחתוך את הצינור וזהו, אלא לחתוך את הצינור פה, לחתוך את הצינור פה, את כל הזווית הזאת לזרוק החוצה, ואז לחפור פה, שיהיה מספיק מקום למפתח צינורות להיכנס, להבריג את הצינור הזה החוצה, ואז את זה להבריג כאן במקומו, אותו סיפור לעשות פה, את זה להבריג כאן במקומו, ואז יש לנו פה מקטע של 20-30 סנטימטר, שאנחנו כבר יכולים לעבוד איתו יחסית בצורה סבירה. אז זאת גם אופציה. עכשיו, כדי לקבל החלטה איזה מהאופציה הזאת בכלל אפשרית, ישימה לעבודה, מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים בכל מקרה לחפור פה מסביב את כל מה שיש מאחורי הצינור, את כל הבטון ששם, לחצוב אותו בעדינות, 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 כמה שיותר רחוק לתוך הקיר השני, עד שאנחנו מגיעים לחרסינה, אבל בלי להגיע לחרסינה, אלא לפני, לאפשר לנו שם כמה שיותר מרחב עבודה, ואחרי שיהיה לנו את מרחב העבודה הזה, ואחרי שנוודא שבאמת הפיצוץ הוא רק מפה מקדימה ולא גם מאחורה, ויהיה לנו מספיק מקום, נחליט אם אנחנו עובדים עם בנד, וזה לא צריך להיות בנד כזה, אלא צריך לעשות איזושהי קומבינציה יותר ארוכה או יותר רחבה שתסתרע על פני כמעט 10 סנטימטר שיש פה, שפה אנחנו חושבים שהפיצוץ, או לחילופין, אולי יהיה לנו אפילו מספיק מקום כדי לחתוך את הצינור, להוציא אותו ולהכניס פה בושינג עם מתאם ופה בושינג עם מתאם. אבל רק אחרי שנחפור ונחצוב שם ונגלה את כל מה שפה מאחורה, רק אז נוכל לקבל את ההחלטה הזאת. אז קדימה לחציבה. טוב, חצבנו, גילינו את כל מה שקורה מסביב לצינורים, נתקרב קצת, אז נוכל לראות, גילינו פה את כל מה שצריך מאחורי הצינור. אמרתי שאנחנו נגיע כמעט עד לחרסינה, אז אם אתם רואים פה זאת כבר החרסינה, אוקיי? פה זה הטיט שמהדק את החרסינה לבלוק, פה זה הבלוק, את כל העובי שלו כבר עברנו. יש לנו פה, אפשר להכניס פה את האצבע, יש פה יחסית מספיק מקום לעבוד, נקווה שזה גם יספיק לנו לעשות מה שאנחנו צריכים לעשות. ועכשיו בתור התחלה מה שאנחנו צריכים לעשות זה להחליק את כל האזור הזה בצד הזה, בעיקר ורצוי גם קצת מאחורה, להחליק אותו בצורה כזאת שלא יהיו גבשושיות, שהוא יהיה חלק לגמרי, כדי שהבנד שנשים עליו יישב טוב ויהיה טון כמו שצריך. ואיך נעשה את זה? פשוט לקחנו חתיכה ארוכה, לא ארוכה כל כך, של נייר זכוכית, חתכנו אותה לשתיים, ומה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים להשחיל את הנייר זכוכית פה ככה מאחורה, בצורה הזאת. וזהירות מהרעש, לעשות ככה. עד שנשפשף שם וננקה את הכל. שימו לב שפה זה לח אומנם, אבל אין נזילה של מים. זאת אומרת, יש לנו פיצוץ רק מהצד הזה ואין שום פיצוץ מאחורה.
וכבר זאת בשורה טובה. אז ננקה פה את הכל ונמשיך. טוב, ניקינו, שייפנו, פשוט לקחנו נייר זכוכית, שייפנו היטב. בואו נתקדם ונראה איך זה נראה. זה חלק, אוקיי? כל הקטע הזה חלק. עכשיו, כדי שאנחנו נוכל להכניס את הבנד מאחורה עם האום שלו, היינו צריכים פה לחפור עוד יותר ממש, להגיע עד לחרסינה בשטח הרבה יותר גדול, כדי שזה יוכל להיכנס פה מתחת ולהגיע למצב הזה, שזה המצב שצריך להיות בו בהמשך. אוקיי? אני רוצה שתשימו לב לדבר אחד. קודם כל, הזרימה פה התגברה פי 2, פי 3 ממה שהיה בהתחלה, זה דבר אחד. דבר שני, אם אתם זוכרים קודם, הטפטוף טפטף כלפי מטה. עכשיו, אחרי ששייפנו, מכיוון שכנראה לצינור הזה יש טיפונת זווית כלפי מטה, אז המים מתחילים לזלוג לאורך הצינור, עד שהם מגיעים פה לאיזושהי נקודה והם נופלים. רק תשימו לב איך שינויים מינוריים, ממש מזעריים, משנים את כל איך שהמים זורמים, ואיך שאיפה שהנזילה יכולה בסופו של דבר לנבוע בקצה השני שבעצם גילינו אותה. מה בעצם הולך לקרות פה? אנחנו הולכים לשים בנד על הצינור הזה, אז בואו נתקרב ונראה. זה בעצם הצינור שיש פה, אוקיי? הצינור הזה, זה הצינור הזה, זה באותו קוטר, אוקיי? הבנד הרגיל יושב בעצם בצורה כזאת. יש פה שאלה אחת, יש פה את הבנד, נגיד שהחור הוא פה, יש פה את הבנד, יש פה את זה, ואז יש פה שני אומים וברגים שסוגרים אותו ולוחצים, והכל בסדר. אצלנו הבעיה היא שהחור הוא לא נקודתי, אלא הוא פס שלם. ואם ניקח בנד אחד פה, בנד אחד פה, זה לא בהכרח יהיה מספיק חזק. אז מה שאנחנו עושים זה משהו אחר, אנחנו קצת יצירתיים בקטע הזה. לקחנו פה מה שנקרא ניפל, זה צול ורבע. אתם רואים, הוא נכנס פה עליו, ויש לו טיפה מרווח. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נחתוך את זה לחצי. נחתוך פה בצורה כזאת, נחתוך פה בצורה כזאת, את שני החלקים האלה של ההברגה אנחנו גם כן לא צריכים להעיף אותם, ואז בעצם נקבל כיפה שאנחנו יכולים לשים אותה על זה. ואז פשוט לקחנו פנימית של אופניים, שאתם רואים שפה היא קצת מחוספסת. פשוט הפכנו אותה כדי שנקבל חלק בכל הכיוונים. אז על התפר, איפה שיש לנו את הנזילה, נשים את זה. את החצי כיפה הזאת, שתכף נחתוך אותה, נשים פה, ואז שאלה אחת תשב פה, שאלה אחת תשב פה, כאילו על זה. יהיו לנו פה שתי שאלות, זה יחזיק את זה חזק, חבל על הזמן. אגב, פה אם אתם רואים, זה התפר שדיברתי עליו. התפר הזה ששם, פשוט פה, לאורך התפר מבפנים, איכשהו הוא נפתח והתפוצץ, וזה הפיצוץ שאנחנו רואים. לקחנו את אותו ניפל שהיה קודם, זאת חתיכה שישבה פה, אוקיי, חתכנו ממנו חתיכה. אנחנו בעצם נגיד שכאן זה הפיצוץ שלנו על הקו הזה, אנחנו נשים את זה על זה, נשים את זה על זה ככה בצורה כזאת, אוקיי? ואז שאלה אחת באה מאחורה, אוקיי? שאלה אחת תבוא מקדימה, ופשוט סוגרים את זה עם אומים ושמים שתיים כאלה. עכשיו, כמה דברים שעשינו פה. קודם כל בחרנו, זה צינור צול וזה צינור צול ורבע. המרווח שיש בין שני הצינורות האלה, כמו שאתם זוכרים, הוא נכנס אחד בתוך השני. המרווח שיש פה מספיק בערך לעובי של אחד כזה. אנחנו בכוונה עושים עובי כפול, כי אנחנו רוצים שתוך כדי הלחץ שאנחנו מפעילים על זה, זה יימעך טיפה, וזה יגיע פחות או יותר לעובי של אחד, וזה בדיוק ההתאמה המושלמת בין החלק הפנימי של הצינור צול ורבע לבין החלק החיצוני של הצינור צול. זה דבר אחד. דבר שני, השאלה הזאת שיושבת מאחורה, אין לנו כל כך גישה לבורג פה כדי לתת קונטרה בזמן שאנחנו סוגרים. ולכן מה שנעשה, אנחנו נשתמש בדיסקית קפיצית, שבדרך כלל שמים אותה מתחת לאום. אבל הפעם אנחנו נעשה משהו אחר, אנחנו נשים אותה מתחת לבורג. אוקיי? ואז כשנסגור את האום עליו, ככל שנהדק אותו, הוא בעצם ייתן לנו כאילו מין קונטרה, בלי שנצטרך לשים פה מפתח או משהו כזה. הוא פשוט, הדיסקית הקפיצית תמנע מהבורג להסתובב שמאלה בכיוון הזה, וזה יעזור לנו לסגור את האום
יחסית בלי כמעט לתת שם קונטרה. אז זהו, עכשיו מה שנשאר לעשות זה לקחת את כל מה שעשינו עכשיו ולעשות את זה למעלה על הצינור הזה. טוב, אנחנו סימנו פה לא יודע, על הכיפה הזאת, סימנו פחות או יותר את האמצע וסימנו גם את הקו הזה. הקו הזה צריך להתלכד עם הקו הזה, ופה אם אתם רואים כאן יש נביעה. אז אנחנו רוצים שזה יישב כמה שיותר על מרכז הנביעה, שזה פחות או יותר מתלכד עם הקו פה של החרסינה מאחורה. אנחנו נשים את זה, ונשים את זה, רגע, ככה, עושה רושם שזה יושב בסדר. ועכשיו אנחנו צריכים לקחת שאלה אחת ולדחוף אותה פה ולשים את השאלה התואמת שלה עם האומים. האמת, כשמכינים את הכל מראש, אז הביצוע הוא קל מאוד. קצת נקרב אותה לפה, קצת נקרב אותה למרכז, ככה. זו שאלה אחת. וניקח פה שאלה שנייה. ונעשה את אותו דבר. ומה שנשאר לנו עכשיו זה לסגור את הברגים האלה חזק. בואו ניקח את זה טיפה לפה כדי שנראה את הקו פה באמצע. ומה שנשאר לנו זה לסגור את הברגים האלה עכשיו חזק. ועצם זה שאתם רואים שאני בכלל לא מחזיק קונטרה מאחורה, הבורג לא מסתובב, רק ההוא מסתובב. זה אומר שהרעיון שלנו לגבי דיסקת קפיץ היה רעיון חכם. ככה נראות השאלות, ככה נראים הבנדים אחרי שסגרנו אותם והידקנו אותם חזק, אפילו חזק מאוד. רק הדגשה אחת קטנה, עד כמה שניתן, אם אפשר, לסגור באופן שווה את האום הזה ואת האום הזה. איך אנחנו נדע שאנחנו סוגרים באופן שווה? על ידי זה שהבליטה פה של הבורג מהאום עד הקצה שלו תהיה זהה גם פה וגם פה. הרעיון הוא כדי שלא ייווצר מצב שהם לא מקבילים, השאלה הזאת והשאלה שמאחוריה. עכשיו, שני האומים האלה מצליחים להיסגר חזק בלי שהבורג מסתובב. הדיסקית פה עבדה. פה זה פחות עובד, זה אנחנו ככה צריכים להילחם עם זה. אז אם נמצא איזושהי שיטה, איך אפשר לסגור את זה עוד יותר חזק, את שני האומים האלה, על ידי זה שנמצא משהו שיוכל לתת קונטרה מצד שני, אז נעשה את זה. אבל גם אם לא יהיה, זה עדיין נראה בסדר. ועוד דבר אחד, אנחנו סגרנו חזק, ואפילו כשסגרנו חזק עדיין היו טפטופים מפה וטפטופים מפה. מה שאומר שלמים שמה יש לחץ כל כך גבוה, 4 אטמוספירות זה המון, יש שם בין 2 ל-4 אטמוספירות, כי זה מה שהעירייה מחויבת. אבל מה שזה אומר שאפילו שזה נשמע מעט, זה הרבה לחץ, והטיפות של המים היא מולקולה מאוד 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 קטנה, והיא מצליחה להיכנס למקומות בלתי אפשריים ודמיוניים לחלוטין. ועד שלא הידקנו את זה ממש ממש חזק, אז המים עוד היו מטפטפים ככה, הייתה נוצרת טיפה פה, טיפה פה. עכשיו, עוד סיבה למה אנחנו יכולים להדק את זה כמה חזק שאנחנו רוצים, זה מכיוון שהכיפה הזאת שיושבת פה ובעצם לוחצת על הצינור, או יותר נכון לוחצת על הגומי שהוא נלחץ אל הצינור, מכיוון שהיא בנויה בצורה של חצי היקף, היא לא יוצרת לחץ נקודתי. ולכן גם אם אנחנו נסגור חזק, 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 אין חשש שאנחנו נעקם או נעוות או נלחץ באיזושהי צורה לא חלקה, לא בצורה אחידה על הצינור ונגרום לקריסתו. אין חשש כזה, ולכן במקרה הזה אפשר ללחוץ ולהדק את האומים כמה שאנחנו רוצים עד שבאמת זה חזק חזק חזק. עכשיו כמובן צריך לתת לזה כמה ימים להתייבש, לראות שאין נזילה, ורצוי אפילו עוד שבוע שבועיים לתת לכל האזור הזה כולו להתייבש, אבל בכל מקרה לפחות יומיים שלושה לראות שאין מפה שום נזילה
לפני שסוגרים מחדש את כל העסק. אנחנו עבר איזה יום וקצת בערך ממתי שעשינו את הבנדים האלה, והכל פה יבש. אם אנחנו נתקרב קצת, אנחנו יכולים לראות קודם כל שהגענו פה מאחורה ממש עד לחרסינה כבר בצד השני, ואנחנו נצטרך באיזשהו שלב גם ליצור פה איזשהו חיץ או משהו, איזשהו בטון כאן כדי שיחזיק את זה, כי זה ככה לא יכול להישאר, לפני כמובן שנסגור את הכל, אבל זה כבר בסרטון אחר. וזהו, זה יבש לגמרי, אין פה אף טיפה. אנחנו ניתן לזה עוד איזה שבוע, שבועיים כדי שהכל פה יתייבש לגמרי, כל המים שנספגו בתוך הקיר, ולאחר מכן נסגור את זה. התיקון הזה הושלם והוכתר בהצלחה. אני רוצה להדגיש כמה דברים בקשר לסרטון הזה, בקשר לתיקון הזה. קודם כל, זה שצריכנו לתקן את זה, זה כבר נקודה אחת חשובה. נקודה שנייה חשובה, אולי אפילו יותר מזה, זה שאנחנו לא היינו צריכים לשבור שום חרסינות. זאת אומרת, שברנו פה רק את הקיר, שלהשלים אותו זה לא בעיה, עושים פה קצת טיט, קצת בטון, איזשהו שפכטל, סוגרים עניין. לא נגענו בכלל בחרסינות בצד השני, לא היינו צריכים לשבור שום דבר והכל, הכל נשאר שלם, זה הישג גדול. ואיך הגענו להישג הזה? מתוך זה שאנחנו עשינו את התיקון הזה עם ערנות ועם סבלנות. לא בער לנו כלום. התיקון הזה לקח משהו כמו איזה 3 ימים. כל יום עשינו עוד איזשהו משהו קטן וכו'. ולמה זה חשוב? לא היינו צריכים לעצור את המים, לא היינו צריכים כלום. הסבלנות הזאת שאנחנו עשינו את הטיפול הזה היא זו שאפשרה לנו בעצם להיות יצירתיים עם הנושא של הבנד, עם הנושא של לשבור פה בעדינות בלי לשבור את החרסינות. וזה מה שאני רוצה שתיקחו מהסרטון הזה. תעבדו לאט, תעבדו עם שכל, תעבדו מתוך ערנות ועם המון המון סבלנות. שום דבר לא בוער. גם אם תסגרו את המים למשך כמה שעות, אף אחד לא ימות מזה. וזה יחסוך לכם המון המון כסף והמון כאבי ראש. אז תעבדו בערנות ותעבדו בסבלנות. אני הייתי שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר לתקן פיצוץ בצינור ברזל שנמצא בתוך קיר. חצבנו את הקיר, גילינו את הצינור, הגענו לנזילה, סידרנו אותה בצורה יצירתית משהו, וחסכנו המון המון כסף על הדבר הזה. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה סרטונים בשבילכם, מאמרים, תגובות, שיתופים, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, הגיבו ותקנו בעצמכם. אז להתראות בסרטונים הבאים.